המעברה אני מוצאת המון קרבה בין שתי האידיאולוגיות שמנחות את הקבוצות שלנו. אני רוצה להתחיל ולספר עליי ועל פעילות המעברה. כמו שאמרתי, קוראים לי דבורה לוי, ואני דור שני למעברה. הוריי עלו ממרוקו ישר למעברה, ומשם לא נותרה לנו דירה ואמצעים כלכליים לחיות בכבוד. יש לי בת שגם היא אם חד-הורית לשתי ילדים. מסיבות כלכליות נאלצנו לחלוק דירה בשכירות עד עצם היום הזה. במהלך כ-25 שנה נלחמתי לזכות בדיור ציבורי, אולם בכל פעם שפניתי לפרזות בבקשה נדחיתי על הסף בתואנה שאני לא עומדת בקריטריונים, כי יש לי רק בת אחת. כידוע לכם, הקריטריונים הם שצריך שיהיו לפחות 3 ילדים ומעלה. במהלך השנים הללו עברנו 44 דירות בשכירות, דבר שהחליש אותי נפשית, פיזית וכלכלית, ודבר הגורם לי למפחי נפש כל פעם מחדש. גם ביתי שפנתה בבקשה לפרזות לזכות בדיור ציבורי, אמרו לה שיש לה רק 2 ילדים, שהיא לא עומדת בקריטריונים, שתלך תעשה עוד ילד אחד. לפני כשנה וחצי נפגשתי עם פעילי המעברה, לאחר שאלה השתלטו על בניין ברחוב שטרן בירושלים. אני זוכרת את היום הראשון שהגעתי לבניין עם הבת שלי והנכדים. הנכדה הייתה אז בת חודש והנכד בן 3 שנים. הרגשתי שקורה כאן משהו מאוד מיוחד, שאני חייבת להצטרף אליו. במצב של אישה שצריכה להתחנן כל יום לפתרונות מהממסד, הפכתי לאישה שנאבקת ולוקחת את הזכויות המגיעות לה, גם אם הם סותרים את החוק. צעקת הכאב שלי הפכה לצעקת מאבק. הסבל שלי הפך לכוח שדחף אותי להילחם למען הזכויות שלי. פונינו מהבניין ברחוב שטרן כעבור שבועיים באלימות קשה על ידי שוטרים. הסיטואציה בה שוטרים גוררים משפחות עם ילדים מחוץ לבניין חידדה לי את ההבנה שהממסד דרך המשטרה והחוק עצמו עומדים בסתירה לזכות שלי לחיות בכבוד. ואם זהו המצב, אז אני מוכנה להמשיך ולהפר את החוק למען עתיד ביתי ונכדיי. ואכן, מאז קבוצת המעברה פלשנו לעוד 3 בניינים כדי לספק קורת גג למחוסרי הדיור בקבוצה. ולמרות הקשיים, המעצרים והפינויים, אנו מתכוונים להמשיך ולפלוש לעוד בניינים ריקים עד אשר נוכל להבטיח קורת גג וחיים בכבוד למחוסרי הדיור בקבוצת המעברה. ולסיכום, אני רוצה מכאן לשלוח תמיכה וסולידריות לכל האנשים אשר ממשיכים להיאבק למען זכויותיהם של בני אדם ועל הזכות לחיים. לפעמים קשה לראות את התוצאות המיידיות בשטח מהפעולות שלנו, אך אני לוקחת השראה מאנשים כמו מרטין לותר קינג ונלסון מנדלה, אשר הפכו את החוק וכיום אנו זוכרים אותם כגיבורים אשר שינו את ההיסטוריה. אני רוצה לסיים עם כמה משפטים שנאמרו ב-1964 על ידי מריו סביו, מנהיג מאבק הסטודנטים למען חופש ביטוי באותם שנים. יש רגעים בהם פעולת המכונה נעשית כה נתעבת עד שעליך להפסיק לקחת בה חלק. ועליך להשליך את גופך על גלגלי השיניים ועל ההגה, על המכונה בשלמותה, כדי לגרום לה לעצור, ואז לאותת לאנשים שמפעילים אותה שאלא אם כן אתה חופשי, המכונה לא תוכל לפעול כלל. תודה רבה לכם. לא יהיו בניינים נטושים ואנשים ללא קורת גג.